73. שלום, אני בית. אברהם. מה אלה? הזכרת? זכרתי. כנפיים הנה. יפה, כנפיים. אלה כנפי צדקיהו. ומה זה? הזכרת? לא זכרתי. זנב הוא. זנב. זנב. זה זנב צדקיהו. זנב צדקיהו. כנפי צדקיהו וזנב צדקיהו. כנפי העוף. כנפי העוף. כנפי הקרובים אשר על ארון הברית. כנפי הקרובים אשר על ארון הברית. זנב כלב. זנב כלב. ראש. פנים. עין. אוזן. אף. פה. שפה. יד. כף. בטן. רגל. ראש רע. אברהם. זה לשון. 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 לשון כלב. לשון כלב. לשון נחש. לשון נחש. לשון ילדה. לשון ילדה. זאת שן. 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 ואלה שיניים. שיניים. שיני אישה. שיני אישה. עיני הגמל. אף הגמל. שיני הגמל. שיני הגמל. לשון. שן. שיניים. זאת זרוע. זרוע. זרוע אברהם. זרוע אברהם. זרע. זרע. זרוע. זרוע. זרע. זרוע. לשון. שן. שיניים. זרוע. זה שכם. שכם. זה שכם. שכם. הכבש על שכם האיש. הכבש על שכם האיש.
הכלב על שכם הילדה. הכלב על שכם הילדה. הבן על שכם אביו. הבן על שכם אביו. לשון שן שיניים זרוע שכם שכם זאת עצם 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 ואלה עצמות עצמות עצם עצם עצמות עצמות או עצמים עצמים עצמות או עצמים עצמות עצמות או עצמים עצמים בשר ועצמות בשר ועצמות עצמות דג עצמות דג עצמות יד איש עצמות יד איש עצמות פר עצמות פר לשון שן שיניים זרוע שכם עצם עצמות לב זה לב או לבב לבב לב או לבב לשון שן שיניים זרוע שכם עצם עצמות לב או לבב אור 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 הפנים אור הפנים אור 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 וחושך אור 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 אדם אור אדם אור בהמה אור בהמה אור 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 אורות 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 כלי זהב כלי זהב כלי חסף כלי חסף כלי עץ כלי עץ
כלי אור, כלי אור, כלי אור, כלי אור. לשון, שן, שיניים, זרוע, שכם, עצם, עצמות, לב או לבב, אור, אור. זה קרב, קרב, קרב. קרב, קרב, קרב. זה קרבו, קרבו. קרב, קרב. זה קרבה, קרבה. מה יש בקרב? מה יש בקרב? הלב בקרב. הלב בקרב. הלבב בקרב. זרוע? הווה קרב הזרוע? לא. הזרוע פה. איננה בקרב. לשון? הווה קרב הלשון? לא. הלשון איננו בקרב. הלשון בפה. הלשון בפה. לא בקרב. מה עוד בקרב? יש לב, מה עוד? הבטן, הבטן בקרב. הלב והבטן בקרב. היש שיניים בקרב? היש שיניים בקרב? לא, השיניים בפה, כלשון. השיניים בפה, כלשון. אינן בקרב. היש עצמות בקרב? היש עצמות בקרב? יש. יש עצמות בקרב. יש בקרב לב ובטן ועצמות. הלב אשר לי, ליבי, ליבי. הלבב אשר לי, לבבי, לבבי. הקרב אשר לי, קרבי, קרבי. ליבי או לבבי, קרבי, קרבי. ליבי בקרבי. ליבי בקרבי. ביטני בקרבי. בקרבי. בקרב כדבר בתוך. בקרב בתוך.
משה ואהרון בתוך העם. או בקרב העם. בקרב העם. שומרון בתוך הארץ. או שומרון בקרב הארץ. בקרב הארץ. אברהם, איה ליבך או לבבך? הלב, הלבב. ליבי או לבבי. יפה. איה זרועך? הזרוע. זרועי, זרועי, חזקה מאוד. איה שכמך? השכם. שכמי, שכמי. יפה. איה לשונך? הלשון. לשוני. יפה. איה שיניך? שיניים. שיני. טוב. איה אורך? האור. האור. אורי. אורי. יפה. איה קרבך? הקרב. הקרב. קרבי, קרבי. יפה. ויבוא מלך אשור, זאת ארץ אשור, אשור. ויבוא מלך אשור למלחמה על ירושלים. ויאמר יחזקיהו, מלך יהודה, אל העם. עמו, עם מלך אשור, עמו, זרוע בשר. ועמנו, עם אנחנו, עמנו, יהוה אלוהינו. עמו זרוע בשר. זרוע בשר. ועמנו יהוה אלוהינו. חזק אלוהינו מזרוע בשר. לאלוהינו כוח גדול. ולזרוע בשר, כוח קטון מאוד. עמו זרוע בשר. ועמנו יהוה אלוהינו. ויקרא האדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה.
ויקרא האדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה. ואישה אין בתוכם. אין אישה. ויעס אלוהים אישה. ותבוא אל האדם. ויומר האדם, זאת הפעם, זאת הפעם, עצם מעצמי, ובשר מבשרי. ויומר האדם, זאת הפעם, עצם מעצמי. ובשר מבשרי. עצם מעצמי ובשר מבשרי. ובני ישראל ישבו בקרב הכנעני, החיתי, והאמורי, והפריזי, והחיבי, והיבוסי. הכנעני גוי, החיתי גוי, האמורי גוי, הפריזי גוי, החיבי גוי, והיבוסי גוי. כל אלה גויים, גויים, ובני ישראל ישבו בקרב הגויים, בקרבם. בקרב הגויים. ובני ישראל ישבו בקרב הכנעני, החיתי והאמורי והפריזי והחיבי והיבוסי. שלום!